גיטין דף נ"ג, שהוא מתחיל בעזרת השם במשנה שבסוף הדף הקודם. ממשיכים הכונס חכומי מפני תיק ונוילום. וכאן נלמד באופן שאדם מזיק את חברו בהיזק שאיננו ניכר, לא ניכר על החפץ שהוא זק, היזק רוחני, כמו שנראה כאן, שלוש דוגמאות. ונראה חילוג בין שויגג למייזיד, ובאמת בגימור נראה שתי דרכים. דרך אחת שבעצם מעיקר הדין צריך להיות תמיד חייב. רק תקנו מפליטיק נוילום שבשויגג יהיה פטור מלשלם. דרך שנייה שבה נלך בתחילת הסוגיה, לפרש את תחילת הסוגיה כמו שהגימור נוקטת כדרך זו שככה לוכה, שבעצם עזק של ניקר איננו נזק מן התוירו, הוא פטור לגמרי. רק במייזית כנסו אותו שישלם כדי שלא יזיק את חברו בכזה נזק. אומרת המשנה, המטאמה, אדם שמטאמה טארותיו של חברו. הוא לקח שרץ למשל, ומגיע את השרד זה פירות של חברו. אומר רש"י כגון טרומה. וברגע שהטרומה נטמאת היא אסורה באכילה. רש"י אומר רק כגון טרומה, כי בעצם נראה בגימורי שגם בחולין זה שייך למי שמקפיד לאכול חולין בטהרה, אז הוא הפסיד לו שלא יכול לאכול זאת בימי טהרוסוי. אופן שני והמדמייה, אדם לקח טרומה ועירב אותה בחולין של חברו. וטרומה בטלה רק אם יש... מאה כנגד כן, זה, אם יש פחות ממאה, זה לא בטל, והכל נעשה כמו טרומה, ומותר באכילה רק לכויאנים. הזר שיש לחולין, שהם נדמעו בטרומה, הוא צריך למכור זאת לכויאנים? וזה לא נמכר מחיר מלא, אז הוא הפסיד. והמנסך, המנסך יין לחב של חברו, הוא עושה זאת ליין נסך, נראה בגימור שתי דרכים. אז אם הוא עשה זאת בשוי גג, הוא לא התכוון להזיק לחברו, הוא עשה זאת בלי כוונה. פוטו מלשלם לחברו על הנזק, במייזי שכו... שהוא התכוון להזיק לחברו, חייב לשלם. אומרת הגמורי איתמר, מה הכוונה מנסך, האופן השלישי במשנה? רב אומר מנסך ממש. אז רש"י אומר, כנראה היה קשה לרש"י, שאם ניסו לך הכוונה ל... לשפוך זאת לפני, לפני עבד אזורי, אז זה נזק ממשי. לכן רש"י מפרש, מנסך שכשך בידו לתוכו, בתוך הים הוא משכשך את ידו לשם עבד אזורי, וכך הייתה עבודתן. אז זה נהפך לתקרוי בסבד אזורו וזה נעשה באנדווה. הוא שמואל עומא מערב. הוא עירב יין נסך ביין קשור של חברו, אז הוא אסר את כל התערובת באנה. אלו שתי הפירושים, למה כל אחד העדיף פירושו? מאן דומה מערב, דהיינו שמואל, מתי מלא מנסך או מלוך? מנסך לא ייתכן לחייבו במזיד, תיקום לי בדרה במיני. יש כלל, שאם אדם עושה מעשה, שמעשה זה מחייב אותו בשתי עונשים?

מישחי בן אף שעולה ועד שעש ניסוך. אדם שמגביה חפץ של חברו כדי לגזול אותו, או כדי להזיק אותו כמו כאן, הוא התכוון להגביה אותו כדי להפוך אותו ליין נסך. אז בעצם הוא נהפך עליו כגזלן, וברגע שהוא נעשה גזלן, הוא חייב להשיב את הגזלה כמו שהיא, או היא או את דמיה. אז אם היא לא השתנתה, הוא יכול להשיב את הגזלה כמו שהיא, אבל אם היא ניזוקה... ואם נאמר שבמייזיד זה נחשב כניזוק הקופוני מידי רבונון, אז הוא לא יכול להיפטר בתשלום חפץ זה. ממילא אז, אז נמצא ששתי החיובים לא באים בבת אחת. החיוב תשלומי מגיע מגיעה בשאס הגבוהה, החיוב סקילה מגיע בשאס הניסור בפועל, ממילא אין קמפטור של קימלי בדרה במיני ומה יענה על טענה זו שמואל מסביר טויסט שמואל סבר שהגבוה היא צורך הניסוך, כמו שהגימור אומרת בכסוף איזה דבר דומה. ממילא זה נחשב כ... מעשה אחד גדול שיש בו שתי חיובים ולכן הוא פטור מדינקום לבדרה במיניה. שואלת עכשיו הגימור דומה המנסך לפי רב מאיתה אם אלא עומר מערב. או מלוך מערב, היינו מדמע. בשניהם הוא מערב דבר היתר, הוא מערב בתוכו דבר איסור. וכיוון שכבר שמענו שכנסו חכומים שמי שמדמע את הפירות של חברו מערב בהם טרום מחייו, הוא עדי מנסך, אז זה מיותר לשנות זאת. אבל עכשיו שאנחנו מפרשים שמנסך ממש, אז זה לא מיותר, כי באים ללמד אותנו שאין כאן פטור שקים לדרמה במיני, כמו שרבי ירמיה אמר. ואידוך מה יענה על כך שמואל, לכאורה זה מיותר אחרי שלמדנו מדמיה. התירוץ הוא קנוסהו. כל החיובים במיש נזק קנס, כמו שאמרנו, אנחנו הולכים בדרכו של רבי יחנון, שמעיקר הדין נזק של הנדיקה לאיש מזק, במי זה התכנסו אותו, קנס הוא מקנוסה אלפינן, קנסו במקרה זה, ואולי לא קנסו במקרה אחר, אפילו שהם דומים. אי אפשר ללמוד קנס מקנס, ממילא צריך לפרט גם מדמיה, גם מנסך, אפילו שבעצם הם דומים, כי הנזק הוא שהוא עירב דבר איסור בדבר היתר של חברו, והוא אסר אותו מדינתא רובס. שואל את הגמור למאנדיו, נפקנוסה מקנוסה רב סובר, שכן אפשר ללמוד זה מזה, כיוון שהם דומים. ולכן, אילו מנסך היה הכוונה שהוא עירב יין נסך, אפשר ללמוד מדמיה. אם כך, כל הנה, שלושת הדוגמאות של המשנה, לא מולי. שהמשנה תשנה מקרה אחד, ואני אבין מעצמי את המקרים האחרים. בשלימה לפי שמואל צריך לפרט, כי אי אפשר ללמוד קנס מקנס. עונה גימורי צריכה. כל הדוגמאות. די דיטונה מטאמה, היית אומר כך. איתרו, מי מדובר בתרומה ומיניה? משום דקום מפסיד לו לגמרי? קופוני מאכילה, הוא מפסיד אותו לגמרי. בהנאה זה עדיין מותר, מאכילה הוא לגמרי מפסיד את זה. ואם מטאמה חולין? משום דאוסו, ליגרו עם טומה לחולין שבארץ ישראל. כדי שהפרושים, אלה שנוהגים לאכול חולין בתארה, יהיה להם מה לאכול. אז חז"ל אסרו לגרום טומי, וכיוון שהאבה עשה איסור, אז כנסו אותו. בטרומי, בגלל שהוא הפסיד לגמרי, שאי אפשר לאכול טרומת טמאה בכלל, בבית המחולה עבר על איסור, לכן כנסו אותו. אבל מדמיה, הוא גם לא הפסיד לגמרי, זה ראו לכויאנים, וגם הוא לא עשה איסור, ומילא אם אלוהי שלא כנסו אותו, לכן צריך להיות כתוב מדמי ויש מיני מדמי משום דשכיח, זה דבר שכיח שאדם עושה כאלו מעשים. מיסא דשכיח אסוך החומם תקון כדי שולי הסכן. אבל מטמא לטמא טרומה דאיסור דאי רייסא דלאי שכיח שאדם יעשה כן, איימלוי אז אולי לא כנסו אותו. לכן צריך להיות כתוב מטמא. וישמין אמתם ומדמיה משום דלאי קים לבדרה במיני אבל מנסך, לפי רב הכוונה מנסך ממש. הייתי חושב שהוא פטור משום דקים לבן במיני אי אין והוא פטור מלשלם. כל מה שמלון כדר אדיר מי יהיה, שהחיובים לא מגיעים בבת אחת, לכן הוא חייב. מסביר אמר שו, שהגימור לא ממשיכה להסביר, שיהיה כתוב רק מנסך, ונלמד בכל שקיין, מטעם ומדמה ששם אין את הסברה שקים לבן במיני, כיוון שמשנתנו, היא בנויה כמו שמבואה בברייסה במסכת בו בקאמה. שבתחילה אמרו שמטעם ומדמה חייבים במייזין. אחר כך עזרו לומר גם במ� אז מתם או מדמיה צריך לפרט את שניהם כמו שפירשנו. אחר כך הוסיפו שגם מנסך שהם בזה פטור שקימלי בדרא במיניה. שואלת הגימור יש ברייסה ששונה באופן אחר. הוא לא דתוני אבוד הרבי אובין בו ראשון הוא יאמר עם המתם והמנסך במייזית חייבים. חוזרו לו לא מר אף המדמיה. כל האנה לא מולי ברגע שתקנו מנסך שיש בזה צד לפתור משום כל מיני כל שכן השאר עונה הגימורת צריכה. וכמובן, כל השאלה לפי רב, שאפשר ללמוד אחד מהשני, לפי שמוע זה לא קשה. צריך. די יש מיניה מטאמה, משום דלקים למראה ומיני, אבל מנסר דקים למראה ומיני, אין אלוהים. צריך לומר שגם בזה הוא חייב, כדרבי רמיה. ני יש מיניה מנסר, משום דקו מפסיד ללגמרי. נכון שאמרנו מקודם שמטאמה את מפסיד לגמרי. לגמרי מאכילה, אבל עדיין מותר בענועה. הכהן יכול להכיז זאת לבהמות שלו, להשתמש בזה כחומר העסקה. אבל כאן במנסר, שהוא ע אז הייתי אומר רק מנסך שאוסר בענוי לגמרי, בזה כנסו. המתאם מדמא פסד לגמרי, כי זה די מותר בענוע אי מלוי. לכן צריך להיות כתוב גם זה. ויש מנען אתרתם שם דהפסד מרובה. כי בשניהם אינם ראוי להכילה, גם במנסך וגם במתאם. אבל מדמיה דהפסד מועט, כי זה ראוי להכילה לכויאנים. אי מלוי צריכה. ושוב, יכלו לשאול שיהיה כתוב רק מדמיה, אבל זה הרי הייתה תקנה יותר מאוחרת ממילא, לכן. היו צריכים לפרט את שתיים הראשונים, אחר כך הוסיפו גם מדמיה. אז למדנו במשנה הבדל בין שויגיג למזיד, וכמו שהזכרנו, יש שתי דרכים, כאן הם שתי הדרכים. עומר חזקיה, בעיקרון דבר תראה איך עוד שויגיג ואיך עוד מזיד חייב. מה מי עם הזיק שאינו ניקר, כמו הנזקים במשנה שלא רואים על הדבר שהוא השתנה, שמי הזק. וממילא ברגע שהאדם הזיק, אז בין בשויגג ובין במיזית חייב, כמו שהגימור הדורשת בו בקמא פצה תחספוצה, שגם אדם הזיק בלי כוונה, הוא חייב לשלם. אין לו מה, מה הייתה קונס חכומים לפתור אותו בשויגג. זה היה תיקון אוילום. התיקון זה לא לחייב אותו בממיזית, זה מדוי רייסה. התיקון זה לפתור אותו בשויגג על אף רייסה הוא חייב. למה? ומה הטעם עומר בשויגג פוטו? כדי שיהיה די. מה יקרה? אדם בטעות יטמא למשל טרומה של חברו. הוא אומר, אני אלך להודיע לו שזה טמא, אני אצטרך לשלם. נשתוק, לא נודיע לו. ואז מה יקרה? הוא ייכשל באכילת רומות מיו. כמו כן בשאר האופנים במשנה. לכן, כדי שיודיעוי, תקנו שיהיה פטור מלשלם. שואלת הגימורי, יוכה, אפילו במי זיד כדי שיבואו לספר שהוא טמא, אז תגיד שמי זיד הוא פטור. אומרת הגימורי, מה כל המטרה שאדם עושה במי הוא רוצה הרי להזיק לחברו. אשתלו קומכהבן. אוי דולי, מועידו לי. דו אם הוא לא מודיע לו... אז הוא לא יזיק אותו בכלל, הוא, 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 הוא ימשיך ליהנות מהטרומה, מהיין שלו, הוא חייב לוודא לו כדי להקנית אותו, ומילא לא הייתה סיבה לפתור אותו במזיד. זו דרכו של חזקי, ורבי איכלון אמר דבר תוירו להפך, איך עוד שוי שויג יגביכות מייזיד פוטו. מה איתי עם הזיק שאינו ניקר, בחפץ לא השתנה כלום, לא ישמע הזק מן התוירו, הוא פטור מלשלם. ומה הטעם תקנוך החומים, ותיקונוילו שמזיד חייב, זה אתה קונה. ומה הטעם ההומה, מזיד חייב, שלא יהיה יקו לכו ויכו דוילו חומי טעם, את הארוי סוף של חברוי, ואוהי מאו פוט ורעני. ולכן אבל רק במיזיד עשו זאת, כי אז באמת אדם מתכוון להזיק לחברו, אם הוא עשה זאת בטעות, אז לא הייתה סיבה לקנוס אותו. שואלת הגימורה, בקשה הגימורה על חזקיה, נען במשנה לאלון, הכויאנים שפיגלו במקדוש. הם פיגלו, דהיינו, הכהן הקריב קורבן, למשל בשחיתה הוא חשב מחשבת פיגול שהוא יאכל את הבשר מחוץ לזמנוי. למשל חטוס אפשר לאכול ליום ולילה, הוא יאכל את הבשר למחרת. אז הקורבן פסול והוא לא עולה לבעל משם חויבו. אז אם עשו זאת מזידים, הם ידעו שהקורבן יפסל. חיובים לשלם לבעלים קורבן חדש. אומר רש"י שהרי צריך הבעלים להביא קורבן אחר. וגם אם זה הייתה... זה היה קורבן נדובה. אומר אז קשה בעיניו שלא יקריב קורבנו, שהרי להביא דורון העם מבקש שצריך לפצות אותו ולשלם לו בימה חדשה. ותו נעלו למד בברייסה מה הסיבה? מפני תיקון אוילום. משמע כמו רבי יוחנון, שחיובים במייזיד מפני תיקון אוילום שלהרגילו בכך. ויאמרס כמו חזקי יש עזק עד זק שמי עזק. היי הברייסה אתה צריכה לומר שגגים פטורים מפני תיקון אוילום אליהם. ולא כהסבר שבזידי חיובים. כי מה שמייזת חייבת זה דינא רייסה. אומרת הגמורה אוכנה מקומה. כתוב במשנה שמזידין חיובין, משמע או שויגגים פטורין, הסיבה לכך מפני תיקונוילום. רש"י מביא שיש גורסים גם במשנה, שאם עשו זאת מייזית חיוב עם שויגג פוטו, והגמורה הבינה שברייסנד בתיקונוילום עולה על הריישה של המשנה, עונה כעת הגמורה לא, זה עולה על הסייפה של המשנה, זה הסיבה שפוטו בשויגג. מוסי ורבלוזו עוד קושייה על חזקיה. למדנו, האויסם מלוכו במי חטוס ובפורס חטוס. פורע אדומו, היא נפסלת במלוכה, כתוב אשר לא היא אולו אויל, אז אם הוא עשה מלוכה בפורע אדומו, הוא הזיק אותו, אולי יכול להשתמש בו כפורע אדומו, הוא הפסיד הרבה כסף. הוא עדין מיכת, הוא עשה מים של הפורע אדומו, שאם זה מזים על הטמא, למדים מפסוקי, כמו שרש"י מביא מהספרי, שמלוכה פרסל אז בהם. אז אם הוא עשה מלוכה בהם, פוטו מדיני אודם לשלם את תמורתם, וחיה בדיני שמיים. מה הכוונה אחת בדיני שמיים מהי רש"י? פורענ ויהי אמרס עזק שנלניקש מעזק בדין איודום מלך חייב אז קושייה על חזקיה. מקשים המפורשים גם על רבי יוחנן קשה שיהיה כתוב שאם הוא עשה זאת במיזיד כנסו אותו לשלם. אז המפורשים מתרצים שגם אם נאמר שלמדים כנוסה מכנוסה כדעס רב אפשר לומר שכיוון שפורע דומו זה דבר לא שכיח אז לא כנסו לכן הרבי יוחנן זה לא קשה. אבל על חזקיה קשה אומר את הגימור הרב לוזור עצמו הוא מואיס לו הוא הקשה את הקושייה והוא מפרק לו והוא תירץ. פורה מדובר שהכניסו לרבקו. הוא הכניס את הפורה אדומו ל... לדיר, לרפת, למה למאומרה שמקום אספת הבימות וכישורן. המטרה שלו הייתה כפולה. על מנס שתינק, שהיא תינק מאימה, ותידוש, וגם מתידוש בתבואה עם השאר. אז ממילא אין כאן פעולה של נזק, כה אומר לטובה הכנסתיה, שתינק. מה שהיא פסולה זה כיוון שהוא חשב, מחשוב וגם פוסט כמו שרש"י מביא. הוא התרצה בכך שהיא תדוש מעיליה, אז היא נפסלת מלהיות קשרה לפור אדומו. הממלא כיוון שהוא לא עשה מייסן נזק בידיים, כי מעשה ההכנסה זה בעצם פעולה טובה כדי שהיא תינק מאימה אז הראה גרומה. וגרומה בנזיק נזיקים פטור מדיני אדום וחייה בדיני שומיים. מי חטוס, מה מדובר? ששוקל בו אין משקולס. מי החטוס היו מונחות בכף מאזניים, והוא ידע מה משקלם. ואז הוא הניח בשר בכף השנייה כדי לשקול כנגד המי חטוס. אז כיוון שהוא לא עשה מעשה בידיים, הוא הרי לא נגע בכלל במי חטוס. אלא מהי במחשווה שהוא עשה כדי לכוון את המשקל, בזה זה נפסל. ומילא על מחשווה אי אפשר לחייב אותו, זה רק גרום מבעלמי. טמאה הגימור, אם מדובר באופן כזה, זה בכלל לא נפסל, ואומר רוב המי חטוס ששוקל על בויהן משקול לויס, כשירו. מורי לא ישקשיירו. עונה הגימור לא יקשי. או הברייסא מדובר שהוא שקל בגופון, או רובם מדבר באופן בקנקדון כמו שכעת הסברנו. למה הכוונה בגופון? מסביר רש"י, הייתה להם כלי מדידה. בכלי הזה היו שנטות, והיינו סימנים עד כאן זה חצי ליטר, ליטר, אני אומר לפי מידות זמננו, בזמנם זה היה הין וכדומה, לוג. ואז הניחו בשר שידעו שמשקלו ליטרה, והניחו אותו בתוך המים, ואז ראו כמה המים עולים. אז ידעו שכך עולה כשמניחים בשר של ליטרה. עכשיו כך, לפי זה יכלו לדעת את כל שאר חתיכות הבשר, כמה הם. כי בדרך כלל בשר, הנפח שלו והמשקל שלו הוא שווה. אז נכון שליטרה זה מידת משקל וכך מודדים נפח, זה בדרך כלל שווה. ואז הניחו חתיכה אחרת, אראו כמה המים עולים, ידעו האם מליטרה או לא. אז ברגע שהוא שוקל בגוף המים, הוא עושה מעשה, אז זה נפסל. טמאה גימור, אי אפשר להעמיד את אברייסה באופן כזה, בגוף הון מייסקוב בו? ואז חוזרת הקושייה על חזקיה, חזקי, וייזק שנניקה שמייזק, בדיני אודום נעמל חייב, ואברייסה הרי פוטרת אותו בדיני אודום. אלו אידי ואידי בקנקדום, גם דברי רוב וגם דברי אברייסה. ולא ייקשי, הו דאה דעתי. אברייסה מדברת באופן שהוא הסיח את דעתו מלשמור את מהנידו, וכתוב בבית למשמרת, צריך שימור תמיד, ולכן זה נפסם. עבדין אודום הוא פטור כזה גרומה בעלמה, כל אסה מעשה בידיים עמי חטוס, הוא רק שקל כנגדם. רוב המדבר עוד דלא אסרדתי, לכן זה לא נפסל בכלל. מוסיב רפופה עוד קושייה על חזקיה. למדנו ברייסה, גוזה על המטבע. ואז הוא התחייב באחריות להשיב או את המטבע או את תמורתו. ונפסל על המטבע על ידי המלכות, היא פסלה את זה, היא יוצאה את זה מהמחזור. טרומה הוא גזל, ונטמס מלוא, לא הוא טימא, אם הוא טימא אז נחייב אותו, כמו שראינו במשנה. נתמת מילא, או שהוא גזל חומץ ואורו לו בפסח, וחומץ של ישראל יושב בפסח נאסר בנוי. בכל זאת הגזל יכול לקחת את אותה מטבע, את אותה טרומה, את אותו חומץ, ולומר לו, אוי מלאי, הרי של לפני חום, ואישי ואיש ושגזי לו, אשר גוזל, כרי זה לא השתנה. ויהי אמס כמו שחזקי אומר, שעזק שנניקה שמי עזק, היי גז לנו, מומי נמליה בו יש לו מצליח לשלם ממון מעולה. אז אם אנחנו אומרים כמו רבי יחון נושא את כשנקרא לא ישמעו עזק, אז זה לא נחשב שהשתנה כאן, לא נחשב שזה ניזוק, אז הרי שיכול לפנחו, אפילו שזה לא שווה כלום. אבל לפי חזקיה שזה נחשב כניזוק, איך הוא יכול להיפטר בתשלום כזה? תיובטה, אחינו פרחו דברי חזקיה. אומרת הגיבור אליימש המחלואיקס ברבי יחון לחזקיה, מחלואיקס תנועים כתנועים. למדנו בברייסה, אמת אמת אמת, והמדמיה והמנסך של חברו, אכו צ'ייג ואכו דמי זית חייב, רבי יהודו הימר, כמו ששנה במשנתנו, משנתנו היא רבי יהודה, ושויגק פוטו במזית חייב, במה הם נחלקו, מה אלא אבו קומיפליגה. דמא רמיר סובה, כמו חזקיה, עזק שנניקר שמי עזק, ולכן גם בשויגק חייב, כמו כל מאזיק בשויגק שריבינו מפצע תחס פורצה. ומא רבי יהודה סובה, לא איש מי עזק, ורק במי עזית חייבו אותו משום קנס. רומא רב נחמר ריצחוק לא. דקולה עלמי עזק שנניקר לא איש מי עזק, כמו שרבי דמר סובר בתחילה קנסו את המייזיד, כדי שלעבור לטמא של חברו. אבל כיוון שכנסו מייזיד, קנסו שויגג, אותו מייזיד, אפילו שהמייזיד עצמו הוא רק נס. ומר סובר, -so רבי יהודה סובר, -so לא יקנסו שויגג אותו מייזיד, ורק במייזיד כנסו אומרים הראשונים, שיכלו גם לומר להפך, ששני התנאים סוברים כמו חזקי, שזק סונה ניקר, שמי עזק, ורבי יהודה פוטר בשויגג, כדי שיודיע, כמו שחזקי הסביר. אבל כיוון שהלוחק כמו רבי ירחנון, לכן העדיפו את האופן הזה. בביאה גימורה לפי הסבר זה נמצא שיש סתירה בדברי התנועים. ורומי סתירה דרמי רד רמייה, ורומי דרמי יהודה דרמי יהודה. לטעמי, המבאשל בשעבס, אדם שרחמון אליצלן, בישל מאכל בשעבס, או השעה, עשה שער מלאכות. אז כמה ברייסן נראה דין מייסה שעבס, שלוש שיטות. שיטה ראשונה, בשויגג, הוא שכח ששבת, או שהוא לא ידע שאסור לבשל בשבת. יויכל, הוא עצמו מיד אפילו בשבת יכול לאכול תבשיל זה. במייזיד לא יוכל, אסור לו לאכול תבשיל זה. עד מתי? אז רש"י לא מפרש כאן כלום. מקומות אחרים מפרש רש"י שלעולם אסור לו. כי כנסו אותו שלא ייהנה מחילול שבת. לאחרים? גם רש"י כאן לא מפרש כלום, מקומות אחרים מפרש שלאחרים מותר מיד, רק אותו כנסו. דבר רב אב יהודה עם הרבה שועי גג, רק למועצו אישה בזויר רש"י אומר, הרבה חולקים על רש"י, שגם מוצאי שבת הוא צריך להמתין, עד שיעבור זמן שאפשר אז לבשל שלא ייהנה מחילול השבת. אבל בשבת עצמו וגם מוצאי שבת מיד לא, כי הוא כונס גם שויגג אוטומייזיד. אבל זה הכל הוא עצמו, לאחרים מותר מיד. במזיד לא יוכל אוילומיס, כנסו אותו שלעולם לא יוכל. ושויגג לא רצו לקנוס עד כדי כך, נכון שכנסו שויגג אוטומייזיד, אבל לא עד כדי כך שלא יוכל לעולם, אלא רק עד מוצאי שבת. לאחרים מותר מוצאי שבת, רק לו לא עצמו, כנסו לאוילום. שיטה שלישית, רבי יוחנן הסנדלר, או עימו, הוא דורש מפסוקים, מסכס בו בקסובס, שמאיסה שבס אסור מדאי רייסה. ולכן הוא אומר כך, בשויג יאוכל, כך גורסים, כך מנגדים לפי רבי יוחנן הסנדלר. למועצוי שבס לאחרים, ולא אלוהי, לא עצמו זה אסור לעולם, מן התוירה, במייזיד לא יאוכל לא מיס, לא אלוהי ולא אלוהי לאחרים. אז נהיה, נהיה שלנו סטירה. ככה אמרנו כונס שוי שגג גוטומייזית, רבי דה לא כונס. וכאן רואים להפך? כאשא דה דרמיר, דה רמיר, כאשא דרבי רבי דה רבי יהודה. עונה הגימורת דה, דה רמירא דה רמיר לאי קאשי. כי קוניס שוי גוטומייזית בדה בדרבונון. מטעמא, מדמיה, הוא עשה רק כיסו דרבונון. כיוון שלא איש מעזק, אין כאן איסור מדוי רייסה להזיק באופן זה. ומילא, כיוון שעשה רק כיסו דה דברי סופרים צריכים חיזוק, לכן כנסו שוי כמו מבאש לו בשעה בשעבר על איסור תורה, לא איקוניס, כיוון שזה לא שכיח שאדם יעבור איסור דה רייסה, לא היו צריכים לחזק זאת, לכן הוא לא קונס. שאלות הגמור והוא מנסך, יש שלוש דוגמאות במשנתנו, והבא ברייסה דוי בנו דו רייסו, אסור מנטוריה לנסך, הקופונים לפי מי שפירש, שהכוונה הכוונה מנסך ממיש לפי רב, וקוניס, ובכל זאת הוא כונס, או נהג גמור משום חומרי דאבו ידעסקי חובים, קונס לי, שזה אוויר מאוד חמורה, אז הוא קנא אז גם שגג ותומי להרחיקו מן האיסור. אז לסיכום רבי מאיר סובר בדראבונון, כיוון שצריך חיזוק, אז כנסו שגג ותומי זיד. אבוי לזורש זה זור, מאוד חמור, גם כנסו שגג ותומי אבל השאר איסורי דרעייסה כמו ממש בשבץ, לא כנסו שגג או הוא סובר בדיוק להפך. כי לא כיוון שזה איסור קל, לא כנסו את השגג. קוניס. לכן הוא כונס שואלת הגימורים, מה אתה אומר בדראבונו לאי קוניס, ואומן נאסר דאי רייסא ולאי קוניס? עונה הגימורים, משום חומר דאי ודסקי חורבים, כמעט שזה מאוד חמור, בדלי כולם בדלים אבו דזורי, ואין צורך לקנוס. אז לסיכום, רב יהודס עובר בדיוק להפך מרמיה. בדראבונון, שזה קל, וכן באבו דזורי, שזה מאוד חמור, אין צורך לקנוס שייגג אותו מייזיד. אבל סתם דוי רייסה בזה כנסו שייגג אותו מייזיד. עד כאן דף נ"ג.